אסור להזיז שום כלי בשבת, גם כלי שמלאכתו לאתר כשזה לא לצורך. ולכן, סתם לשחק עם משהו על השולחן בשבת בלא סיבה, אסור. אבל אם זה מרגיע לאדם את העצבים שלו, זה נקרא לצורך ומותר. גם טלטול כלאחר יד, גם זה מותר רק אם זה לצורך. אם זה לא לצורך, זה יהיה אסור בשבת. לכן, עדיף לא לשחק ב... הטבעות של המפיוני בשבת וכדומה, כי זה לא לצורך. אבל אם העצבים עולים, מותר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.